250, הוא לא לקח מתכות, הוא נתן לו במתנה. אבל עכשיו הולכים למכונת האמת, הפוליגרף. לא יהיה מכונת האמת ואומרו. יהיה, אתמול אמרו, כולם יחקרו. שולה זקן ושרנסקי, כולם יחקרו. עכשיו האמת תצרה. הרי מה קרה? מזוז אמר שצריכים לזרוק אותו. את מי? את ראש הממשלה. אולמרט. כן, אמר, אין מה לעשות, עם עבירות כאלה וגניבות כאלה, הוא צריך לצאת הביתה. ראית מה הוא עשה אבל עם הנסיעות? הוא ביקש תרומה מ10 מקומות. נכון. לאותה נסיעה. לאותה נסיעה. לאותו נסיעה, הוא עשה כסף בבנק, הוא התשאר לשם בבנק, אמרו לו בפירוש, איפה הכסף? הוא אמר, אמר לו, כל הכסף בבנק, הוא מההתחלה מסכן אמר, אני לא משקר, אני בן אדם דתי, איך שהוא דיבר על מוצאי שבת, אני לא אשכח, אם אני משקר את החימות, כל מעטפה $300,000. מה יבוא איתו מתי? כל דירה $500,000. רואים עליו, הוא עורך דין, נבלה. עכשיו גם ציפי לבני לא בסדר, היא לא מתאימה לשרת החוץ, היא מדברת קטויות, לא, היא תדפוק אותו. היא אמרה שהוא צריך ללכת הביתה. היא הייתה צריכה לדפוק אותו הרבה לפני, תאמין. היא לא ידעה מסכנה, תראה, היא לא ידעה. כן? תעלו. מה אתה אומר על הילדים האלה? איזה ילדים? השני אחים שמתו בן 18, כואב הלב. אוי, אתמול החבר דיבר, הוא אומר, תראו איזה חיוך, תסתכלו שם את התמונות שלו בבית ספר, איך הוא מחייך, הוא אוהב לעזור. הם הלכו לעזור למטומטם הזה ששם מת, הרי מתו 3. אז גם הם קיבלו מכת חשמל. בטורקיה. תגידי, רפי גינת נגמר, אבל עכשיו יש אמנון לוי, את רואה אמנון לוי? אני רואה אמנון לוי, אבל גם רפי גינת חודש הבא. חוזר בספטמבר, ב1 לספטמבר, אתה תראה, הוא יחזור, הוא אומר, תחכו ותראו מה אני מוציא לכם. הוא יוציא הרבה דברים, ואמנון לוי מוציא מעט, הוא צ'ון אסווד הגנבים האלה. אתה ראית אתמול זאת שנבלה זרקה את הילדים שלה לחוץ לארץ? מי זאת? בטח הראו אותה, והיא לא רוצה לדבר בעברית, רק באנגלית היא מדברת. למה? למה ככה היא זבל, לקחה דרכה אותה בחוץ לארץ. חתיכת נבלה, ראית? אז אמרו לה שוטרים, תדברי, למה את זורקת? אנשים מתים לילד. 2 ילדים קטנים, זרקה אותם מחוץ לארץ. יאללה, איזה לאן הגענו, תגיד ממי. שמעון, לאן הגענו? לזבל של מדינה. לא, המדינה בסדר. אנשים רעים. אנשים רעים. נכון. אתמול השכנה שלי מתקשרת, והיא כל פעם מתקשרת ששומעת את זאת שאמרה לך לראות רפי גינת? לא, זו לא. זאת שמשחקת בינגו וב4 בבוקר היא באה אלייך הביתה? זו רואה את הכל, השנייה, זו שכנה אחרת. אמרה, הלכתי למספרה, אנחנו 60 שנה זכרות, עכשיו היא גרה במרכז, תחנה מרכזית, מאיפה אנחנו עולים? היא גרה שם. היה לה בית גדול, והיו ברים 5 ילדים, חתנה אותם, כבר כולם נשואים. אז אמרו לה, אמא, במקום שתקפצי, בואי תקנה חדירה בקומה ראשונה, את לא צריכה מעלית התקלקלה, סיפור. מה, את אישה מבוגרת, מה, בן אדם לבד, למה צריכה מחדרים? 3 חדרים, אפילו אם יבואו אחד הנכדים, יש מקום לחינוך. אז באמת קנו לה דירה, 6 חדרים טובה מאוד. ואתה מכיר את ראשון? כן, אתה ראשוני. לילי ביתר. ממש לילי ביתר 10. אני הייתי את הדירה מאוד. אתה יודע איפה זה לילי ביתר 10? זה בדיוק מהתחנה המרכזית הישנה. אז תשמע. אז היא מתרסלת אתמול, והיא אומרת לי, צריך לשרוף אותו את הממשלה. לשרוף? לשרוף אותו חי, להכניס אותו בקבר חי יותר. למה שהוא אומר לי, כולם דיברו מהתירה אנשים, שהוא לא בן אדם, הוא צריך ללכת הביתה. איך הוא לא הולך הביתה? הוא לא הולך, הוא ממש... לא, ואתה שמעת מה הוא ממש? אם אני אתמודד... אם אני אתמודד אני אזכה, כי אני מנהל את המדינה יפה מאוד. אני מנהל את כל מה שצריך אני אעשה. הוא גנב טוב, למה? הוא לא גנב טוב? הוא מנהל טוב, אז מה אתה רוצה? הוא אומר שרוז'נסקי שקרן. לא, שרנסקי. שרנסקי? כן, הוא שקרן. סלנסקי. סלנסקי. הוא שקרן. רגע, הוא חולה לב. הוא לא זוכר. תעזבו אותו. מספיק ששלחו אותו הביתה. הוא לא זוכר כלום, מה פתאום? אני לא קיבלתי. אז עכשיו באוגוסט החוזר, תראה את החקירות. עוד חקירות. הוא ייכנס למכונת האמת, כולם. שולה זקן, כולם, גם ראש הממשלה ייכנס. מה זאת אומרת על שולה זקן? תזרוק אותו, כי היא חייבת להביא את האמת. היא כתבה ביומנים שהיא קיבלה כסף בשבילו. כתבה. היא תגיד את האמת, לא, היא תגיד את האמת שהוא נתן לה... היא בינתיים שותקת. היא לא שתקה, היא אמרה שאת האמת, היא תגיד רק את האמת. כולם יגידו, עכשיו אמרו שאת האמת חייבת לצאת לאור אם הוא ימות. היא לך הביתה, חייבת. חייבת, אין מה לעשות. הם יעלו על דוכן האמת בסוף.
לא, הוא ייכנס למונוגרף, איך זה נקרא? מונוגרף? לא, פוליגרף. פוליגרף. יש תוכנית פוליגרף, את רואה? כן, אבל אתה יודע שזה עומדים שבאמת, אמרו שחקרו את המנובלת של משה קצב, ויצא אוקיי. שכב, אבל לא שאלו אם הוא אנס. היא אמרה שהוא אנס אותה. הוא אנס אותה בכוח. היא אמרה. כן, אבל הוא אנס אותה בכוח, היא לא רצתה, היא מחתימה. לא ברצונה. לא ברצונה. יש סיפור על זה. את מבינה? אני אספר לך סיפור. מה אם בבאים בבל? לא, יש סיפור על זה, אני אספר לך סיפור. אחד הלכה לבית משפט, ואמרה, אתם יודעים, הוא אנס אותי, הלכה לתבוע אותו. בא השופט אומר לה, רגע, הוא אנס אותה. גם אנס אותה וגם שרף אותה. לא לא, גם אנס אותה. חכה. הוא אומר לה, טוב, רגע, עכשיו אנחנו נוציא את האמת. רגע, השופט הזרעים לא יכולה לה. לקח מחט, ונתן לה את החוט. הבנת? אתה מבין את הפירוש? היא באה להכניס את החוט במחט, הוא מקפיץ את היד. אז הוא אומר לה, לכי לעזאזל שאתה... השופט אומר לה? כן. אותו דבר. כן, אומר לה, את שקנית. את פרסית וצורך ונהנית בזה. תלכי מפה. זה אותו דבר, האישה שלא רוצה... אישה מעלה בבית, אם היא לא רוצה, היא לא יכולה לשכב איתו בכוח, נכון? הוא יכול להשכיב אותה, לשאול אותה למיטה ולצאת. תעזוב אותי, אני רשימה עוד מעט. אני רוצה להגיד לך, המדינה יפה לך תראה בשוק, איזה מנגו, איזה ענבים, איזה רצח. תאמין לי, השבוע הייתי בתל אביב, איזה פירות, איזה... חבל על הזמן. אבל האנשים אחד אוכל את השני, תודה על המים. חבל על האנשים, שמעון, אנחנו זבל, האנשים זבל. ביי, שבת שלום. כואב הלב, תאמיני לי כואב הלב. אני נשבעת לך, אני רואה את החדשות, אני מעבירה. ביי, שבת שלום. להתראות.